הוויכוח בתוך הרשימה המשותפת הוא בין שני זרמים. בקונטקסט של מאזן הכוחות הקיים, ככל שאנחנו אובססיביים איך לחזק את הכוחות הדמוקרטיים ואיך לדבר בצורה משכנעת ואיך לדבר בצורה שהיא לא פרובוקטיבית, האחר משפיע עליך יום יום ואתה לא מודע לזה. כאשר האובססיה הזאת להשפיע עם האחר נתקלת בתנאי להיות מקובל על האחר, אתה מאבד את העצמי שלך, אתה לא משפיע, אתה מושפע, וזה הביקוח הכי מרכזי במשותפת. שיש מי שחושבים כאשר אפילו המרכז ויתר על זה שהוא ישפיע, נכון? יש סקטורים שלמים בחברה היהודית שוויתרו שהם יכולים עכשיו להשפיע, אבל יש עוד פלסטינים שחושבים שהם יכולים להשפיע. זה טוב, אבל אם בדרך אתה חושב שבשביל להשפיע אתה צריך להיות מקובל, ובשביל להיות מקובל אתה צריך לעשות חישובים ושיקולים מה להגיד, איך להגיד, האם לדבר עם זה, האם לא לדבר על זה, האם חנין היא לגיטימית, זה ויכוח. כן. לא, האם, לא האם הפשיזם, האם חנין, אולי היא מזיקה לנו, זה ויכוח. ברגע שאתה עושה את החשיבים האלה, אתה לא משפיע בכלל, אתה מאבד את הזהות שלך, אתה מאבד את העצמה שלך, ואתה מושפע, 100% מושפע. אני דווקא מבקרת את הרשימה המשותפת בגלל שאחת הסיבות לתמוך ברעיון של הרשימה המשותפת היא שאנחנו צריכים לקפוץ מדרגה. היא לא כלי לסורווייבל פוליטי. אני לא רוצה את הרשימה הפוליטית כלי לסורווייבל ולעבור את אחוז החסימה. היא צריכה להיות, לשדרג אותנו. אז מה התועלת הפוליטית של הכוח שאנחנו מאוחדים? למה צריכים להיות מאוחדים? בשביל להיות יותר חזקים. אז אם אנחנו מאוחדים אבל לא יותר חזקים, אז מה עשינו? זה רק סורווייבל. זה רק סורווייבל. והביקורת הזאת לא על מנת להנמיך את הערך של הרשימה המשותפת, כי יש את אלה שמשתמשים בביקורת על מנת להוריד את הערך שלה, כי הם רוצים לפרק אותה, ויש להם את הסיבות הא-פוליטיות והאנטי-פוליטיים שלהם. אבל הביקורת שלי לא באה מהכיוון הזה. אני רוצה העצמה, אני רוצה להתעצם כל הזמן, ואני אומרת ש... והיה עזמי בשארה אומר, אנחנו, המאבק שלנו, המצפן של המאבק שלנו, הוא למתוח את הגבול עד הסנטימטר האחרון. ואנחנו לא עושים את זה, הפסקנו לעשות את זה. הוצאת תנועה אסלאמית. אם היית אומר לי, לפני שנתיים שלושה, הם יוציאו את התנועה האסלאמית, הייתי אומרת, אין דבר כזה, הם מוציאים אז רעש גדול. אז ההיסטוריה אחרי הוצאת התנועה האסלאמית היא לא כמו ההיסטוריה לפני הוצאת התנועה האסלאמית, אבל כלום לא קרה. ומחרימים, ובמקום שהתגובה שלנו הפוליטית, המינימום יהיה, מחרימים, משתמשים בחוק ההרחקה, מרחיקים אחד, אתם לא תראו. חברי כנסת, לא תראו ערבים בכנסת, רוצים כנסת טהורה מערבים, זה המינימום של התגובה. וזה אין. למה? כי רוצים להשפיע.